ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן את פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עם מי? האם הוא ידיד או שמא כועס, שהשאיר אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר? הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. איף הרוח, ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום. העננים של שי, כתבה ריקי זקן. שי מספר על ימים שככה באים ומביאים עננים, ושעון לא בחדר, טיק טוק מזמר, אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון. ובחדר של שי, עננים הרחפים, צבעים מחליפים, נעים עננים, לחלון מגיעים, והחוצה ממריאים. אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון, ושי מציף, מחוץ לחלון, מחפש בין הבניינים, לאן עפו העננים. ובחוץ העננים אינם, הם עפו הלאה לאי שם. שי צוחק, צוחק שעון, אי אפשר ביום כזה לישון. השמש במרכז שמיים קוראת לצאת, לפרוס כנפיים ולעוף. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים, ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים.
והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. מבט לשמיים, כתבה ריקי זקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר, עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים מנפות, כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך. ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשור בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור החליף ענן לבן בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור. שואלת מיתר ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע.
לספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמח. האדמה ביקשה בנימוס, שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה. עצים ביקשו, צמרת, רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. טיול עם לירון, כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון, הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר, הוא אומר. לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון, מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם, לירון החבר, הטוב בעולם, מגיע מרחוק ולא מוותר, ויש לו צחוק משחרר. אין כמו לירון, אין כמותו חבר, לפעמים אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון, וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח, ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא, ביי, פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון, ולירון אומר, נכון. ואני אמרתי שני.
אין כמו לירון, אין כמותו חבר, ויש לו צחוק משחרר. הכל טוב, כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי, הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה, היום הרוח חמודה. לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב.